פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת וירא. עוסקת הפרשה בהמשך ניסיונותיו של אברהם אבינו. הפרשה פותחת: וירא אליו השם באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. מביא רש"י את דברי הגמרא במסכת בבא מציע: אמר רבי חמא בר חנינא, יום שלישי למילתו היה, הוא בא הקדוש ברוך הוא ושאל בשלמה. בהמשך הפסוק הבא אומרת התורה: וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, וירא וירץ לקראתם מפתח האוהל וישתחו ארצה. אומר רש"י, גם הוא מעתיק את דברי הגמרא: כחום היום, הוציא הקדוש ברוך הוא חמה מנרתיקה שלא להטריחו באורחים, ולפי שראה הוא מצטער שלא היו אורחים באים, הביא עליו מלאכים בדמות אנשים. מי זה שלושה אנשים? שלושה מלאכים. רש"י הקדוש מעתיק חלק מדברי הגמרא וממשיך עם חלק מדברי המדרש. אומר רש"י: אחד לבשר לשרה, ואחד להפוך את סדום, ואחד לרפא את אברהם. נשאלת השאלה, למה צריכים שלושה מלאכים? מספיק מלאך אחד שיעשה את זה. אומרת רש"י שאין מלאך אחד עושה שתי שליחויות. מלאך אחד לא עושה שתי שליחויות, לכן היה צריך מלאך אחד לבשר לשרה, אחד להפוך את סדום, ואחד לרפא את אברהם. מי אלה המלאכים? אז כאן רש"י מעתיק את דברי המדרש. בגמרא מופיעים שמות אחרים. אומרת הגמרא: מיכאל בא לבשר לשרה, רפאל בא לרפא את אברהם, וגבריאל בא להפוך את סדום. ככה אומרת הגמרא. שואלת הגמרא: אם אתה אומר שמלאך אחד לא עושה שתי שליחויות, אז כתוב: ויבואו שני המלאכים סדומה בערב. אם כתוב שבאו שני מלאכים, איזה שני מלאכים? לא מופיע שהביאה פתאום מלאך נוסף, אז מאיפה הגיע המלאך הזה? אומרת הגמרא: דאזל מיכאל בעדי לישדה וילילות. מיכאל הלך איתו ביחד, בשביל מה? כדי להציל את לוט. כך הוא אומר. פירוש הדבר שמיכאל עשה פה שני שליחויות, לא שליחות אחת, אלא מיכאל עשה שתי שליחויות. נו, כל אחד שואל את עצמו, מיכאל עושה שתי שליחויות? הרי אמרנו שאין מלאך אחד עושה שתי שליחויות, אז למה מיכאל עשה שתיים? התשובה היא שזה לא נקרא שתי שליחויות, כיוון שמיכאל הוא שר ישראל, מיכאל הוא השר של עם ישראל, כמו שאומרים בני עדות המזרח בכל מוצאי שבת: מיכאל שר ישראל, אליהו וגבריאל. אותו דבר יש פיוט בתפילת נעילה: מיכאל שר ישראל, נכון? זה הפיוט. מיכאל הוא השר של ישראל. אם הוא השר שמגן על ישראל, אז איפה שעם ישראל נמצא בצרה, אז הוא מגן. אז כשהתחיל לבשר שיצחק אבינו נולד, מי המבשר? מיכאל המבשר. שצריכים להציל את לוט, אז גם כן מגיע מיכאל. לא בגלל שלוט היה יהודי, אבל לוט היה לו זכות עצומה. מה הזכות עצומה שיש לו? נולד ממנו דוד המלך, רות המואביה. אז לכן הוא משגיח עליו כל הזמן. הזכרנו גם בשבוע שעבר, למי שזוכר, הזכרנו בשבוע שעבר את דברי הפרקי דרבי אליעזר: ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי. אומר רש"י, מי זה הפליט? רש"י מביא: זה אוג מלך הבשן. השאלה למה קוראים לו פליט, האם בגלל שהוא נפלט מהמבול או כי הוא נפלט מהמלחמה? אבל בפרקי דרבי אליעזר כתוב: ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי. מי זה הפליט? זה מיכאל, שנפלט מידיו של הסמ"ם. אז יוצא של מיכאל הוא כבר משגיח על לוט עוד ממלחמת המלכים, הוא בא לבשר לאברהם כדי להציל אותו. יוצא של לוט הוא השר של מיכאל, הוא השר של ישראל, הוא משגיח על לוט גם במלחמה של אברהם אבינו של המלכים, וגם כאן כאשר הוא בא לבשר לשרה, זה גם כן מיכאל. אלה הדברים שדיברנו כבר בשבוע שעבר. אני רוצה לעמוד על שאלה שבעזרת השם, אם נענה עליה השבוע טוב, ואם לא, אז זה קשור גם לפרשת שבוע הבא. בכל אופן, נציב קודם כל את מערכת השאלות, ומהם נלמד יסוד נפלא בעבודת השם שלנו. כשאתה קורא דברי חז"ל, מקורם בדברי הגמרא,
אברהם אבינו מארח את האורחים, ויקח בן בקר רך וטוב ויתן אל הנער. אומרים חז"ל, ויקח בן בקר אחד, רך שתיים וטוב שלוש. אברהם אבינו שחט שלושה פרים כדי לתת לאותם ערבים שנדמו לו כערבים, לתת להם שלוש לשונות בחרדל. דבר ראשון, המרשם הזה של חרדל לא מופיע בתורה, זה מרשם חדש שמופיע בספרי המטעמים. חרדל לא מופיע בתורה, בתורה אין דבר כזה. יש סוגיה במסכת בבא בתרא עם דבורים וחרדל, אבל אין בסוגיה שלנו חרדל, זה לא מופיע בתורה דבר כזה. חז"ל הקדושים אומרים שהתפריט שהגיש להם אברהם אבינו היה שלוש לשונות בחרדל. רבותיי, כל אחד שקורא את זה שואל את עצמו, מה הפרנם הזה שאברהם אבינו נותן למלאכים שלוש לשונות? אתם יודעים כמה שוקל לשון? לשון של עגל שוקל 1.5 קילו, לשון של פר שוקל בערך 4 קילו. נו, מה אתה נותן לפר 4 קילו לבן אדם לאכול? מה, לא מבין. אדם מקבל לפעמים לאכול לשון, אדם מגיע לאירוע, לפעמים נותנים לך לשון, מה נותנים לך? פורסים את הלשון לפרוסות, ואתה מקבל מזה מה שנקרא פרוסה אחת, זה הכל. אישה מוכשרת יכולה לעשות אוכל ל-50 איש מלשון אחד. היא שמה את זה על מצע חס המנותק ביחד עם מוקפצים וסיבי תירס, וברוך השם אתה לוקח את הלופו של היהלומנים ואתה מחפש את הלשון בסייעתא דשמיא. אבל בא אברהם אבינו, נותן שלוש לשונות בחרדל, 4.5 קילו לבן אדם, זה מושגים. מה אברהם אבינו עשה עם 200 קילו של הפר בעצמו? מקרר לא היה, לא היה מקרר. נו, מה אתה עושה? 600 קילו בשר נשאר לך בחצר, מה אתה עושה איתם? מילא תגיד, יש בתי תמחוי עובד, אז אתה יכול לפנות את זה לבית תמחוי אחד של באר שבע ואחד לחברון, אחד לנס ציונה ואחד פה לבסת אבשיל. זה כשהכל עובד. אבל אם הקדוש ברוך הוא הוציא חמה מן ארתיקה ובחוץ חמצין, אין נפש חיה, אז מה אתה שוחד? בשביל מה אתה שוחד? אנשים ברחוב, תחמם להם טבעול, תן להם לאכול. מה, מי עכשיו? למה אתה שוחט? למי? מה אתה עושה עם זה עכשיו? הם בני אדם ברחוב. מושגים של אברהם אבינו, שלוש לשונות בחרדל במפורט יוסף. אם תראו בתורה, שם לא מופיע בכלל לשונות בחרדל, כתוב בחז"ל, ויקח חמאה וחלב ובן הבקר. משמע שבכלל היה פה סעודה מעורבת של חלבי ביחד עם בשרי. למרות שכתוב ויקח חמאה וחלב, אתה יכול לעשות פסיק, קודם כל נתנו מה שנקרא מנת פתיחה, נתנו לך לאכול חלבי, עד שהבשר יהיה מוכן לוקח זמן. אז כמו במסעדות, נותנים לך לאכול קודם כל פיתות וחמוצים, אתה נחנק מהחמוצים, בסוף מביאים לך את זה, כבר לא היה לך טעם לאכול, אתה כבר מלא עד למעלה, זה בדרך כלל פחות או יותר המטרה. אז מה העניין לתת לך לאכול חלבי ואחרי זה בשרי? בעיקר שחז"ל הקדושים אומרים שזה היה תערובת של בשר וחלב. מאיפה אנחנו יודעים? מביא דאז קני מבעלי התוספות שבשעה שמשה רבינו עלה למרום לקבל את התורה, אמרו מלאכי השרת, מה לילוד אישה בינינו, מה הוא מחפש פה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, צר קלסתר פניו של מוישה רבינו בצורתו של אברהם אבינו, ואמר, אתם בבית שלו אכלתם בוסר בחולוב. פירוש הדבר שהם לא אכלו בשר, קודם כל חלב ואחרי זה בשר. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם אכלתם בבית שלו בוסר בחולוב, והתוירו אומרו לא תבשל גדי בחלב אימוי, כך כתוב בחז"ל. פירוש הדבר שנתן לאכול בשר בחלב ממש, לא רק קדימה שנתן להם לאכול קדימה של חלבי לפני הבשרי. נו, אני רוצה לשאול שאלה. חז"ל הקדושים אומרים שאברהם אבינו נתן להם לאכול חרדל, למה הוא צריך לקחת חמאה וחלב ולבשל אותם ביחד? בשביל מה לבשל אותם ביחד? למה צריך לתת להם את שני הדברים האלה גם יחד? זה דבר שהוא פלא מופלא. אתה יכול לתת להם לאכול, אתה רוצה לבשל את הבשר, תבשל את זה ביין, אמרלד ריזלינג, יש דווקא מרשם טוב מאוד, לבשל את זה בבשר אדום, יוצא לא רע. למה צריך לקחת דווקא חמאה וחלב? לכאורה יש כאן איזה כוונת מכוון, ואנחנו רוצים לדעת מה מוסתר מאחורי העניין הזה. שאלה נוספת, כתוב בפרקי דרבי אליעזר, פרק ל"ו, כתוב בחז"ל, שבשעה שאברהם אבינו הכין את הבשר, הפר, אחד הפרים, ברח לו. שני פרים היו שם, ופר אחד ברח לו. לאיפה הפר הזה ברח? אומרים חז"ל, למערת המכפלה. אומר בעל הטורים, ואל הבקר רץ אברהם, אל הבקר אותיות קבר, אל הקבר רץ אברהם. שאברהם אבינו רץ אחרי הפר ורדף אחריו עד שהגיע, עד איפה? עד מערת המכפלה. פלא מופלא, אברהם בגיל 99 הולך למול את עצמו בברית מילה, שלישי למילה,
קדוש ברוך הוא לא רוצה להטריח אותו באורחים, ואתה רואה בן פורת יוסף איזה כישרון לרוץ אחרי פר בשלישי למילה. מי יש כישרון דבר כזה? סתם לרוץ אחרי פר. כשאתה בריא כמו שור, אתה גם כן לא רץ אחרי פר. מי רץ אחרי פר? אתה רואה שהוא בורח, אתה אומר לו מוכו לוח מוכו לוח, שילך, אתכם מסובבים עוד שלום. מה, אני רץ אחריו? למה צריך לרוץ אחריו? מה קרה? אברהם אינו חסר לו פרים? אברהם כבד במקנה, בכסף ובזהב. בן פורת יוסף יש לו הרבה פרות, הרבה פרים. ישחרר אותו, יגיד להתראות מתי שהוא, וכל טוב סלע, מה אתה רץ אחריו? שלישי למילה, עוד לרוץ אחריו, וחזל אומרים שנפתח לו התחבושת, ונזל לו דם על הרגליים, השם ירחם, מה שכתוב שם, מה שאברהם אבינו בה. טוב, הוא הגיע, לאיפה הוא הגיע? למערת המכפלה, ושם הוא ראה את אדם וחווה, יושנים על מיטותיהם, ברוך השם, אמר, וואו, כאן זה המקום, אני רוצה להיקבר פה. ומיד הלך לשרה אמנו, ואמר, אל תשאלי איפה הייתי היום, רזבתי אחרי הפר, והגעתי למערת המכפלה, ראיתי, אומר ככה, אני גם רוצה להיקבר שם, וזה בעזרת השם, אנחנו נשיר מחר בערב לנשותינו, באות זין, זממה שדה ותיקחהו. אנחנו אפילו לא יודעים מה אנחנו שרים, יכול להיות שאם האישה תשמע זממה שדה, הכוונה לבית כברות, היא תגיד לך להפסיק לשיר בכלל. אבל בכל אופן, זממה שדה ותיקחהו, שרה אמנו רצתה להיקבר שם במערת המכפלה, ואמרה לאברהם אבינו, בבקשה, תקנה לי את המקום הזה, תקנה לי, זממה שדה, אברהם, לך תקנה את המקום הזה. ולכן באמת שהוא קבר אותה שם, אמר אברהם אבינו בהספד, אני קובר אותה פה כי שרה אמנו כאן רצתה להיקבר, זה היה הספד. הרי אברהם אבינו הספיד אותה, מה הוא הספיד אותה? אשת חיל ממצא, זה ההספד. שהוא אמר, ממילא, זה היה ההתרגשות הגדולה, זממה שדה ותיקחהו. כל אחד קורא את זה, שואל את עצמו שאלה, תגיד, אין לקדוש ברוך הוא זמן אחר להראות לו את מערת המכפלה, רק בשלישי למילה? לרוץ אחרי פר, להגיע למערת המכפלה, בעזרת השם, שבועיים אחרי ברית המילה, אברהם אבינו ילך עם אשתו, ויעשו טיול, והקדוש ברוך הוא יראה להם את מערת המכפלה. למה צריך לעשות את זה בשלישי למילה? מכניס אורחים, בינתיים המלאכים מחכים שם, הוא רץ לחברון, יחפש שם, רואה את מערת המכפלה, לא יודע כמה זמן הוא היה שם במערת המכפלה, חוזר בחזרה, כן היה לו פר, לא היה לו פר, חסד לאברהם, הוא לא מצא פר, אז הוא עשה פר באמצעות שם, והפר הזה היה טבעול. בקיצור, כל מיני ביורים נפלאים, מה שכתוב בחזל. למה? למה זה נעשה בצורה הזאת? כדי להבין את הדברים, בוא נתחיל את הפרשה, וננסה להיכנס לעומקה כמה שנספיק היום. ידוע לכולם מה שאומר הרב אברמסקי, זכר צדיק לברכה, דוד המלך אומר בתהילים במזמור ברכי נפשי, לוויתן זה יצרת לשחק בו. הקדוש ברוך הוא יצר את הלוויתן כדי להשתעשע בו. כל אחד שקורא את הפסוק הזה שואל את עצמו, לוויתן זה יצרת לשחק בו? הקדוש ברוך הוא משחק עם לוויתנים? מה יש לשחק עם הלוויתנים? אומר הרב אברמסקי, ודאי שהדברים לא כפשוטם. אלא מה? הלוויתן יש לו שעשוע. מה השעשוע של הלוויתן? הלוויתן, במשחק שהוא משחק, הוא מנסה להביא את הזנב אל הפה שלו. זה השעשוע של הלוויתן. מי שפעם ראה תמונות של לוויתנים, אף פעם לא רואים את הלוויתן. רואים את הזנב שלו שהוא עושה חצי סיבוב למעלה. אתה רואה את הזנב יוצא החוצה, אף פעם אתה לא רואה. לוויתן אתה רואה רק מתי שהוא נפלט לחוף, והוא לא יכול לזוז. אבל כשאתה רואה אותו בים, מה אתה רואה? אתה רואה זנב מתרומם למעלה. למה זנב מתרומם למעלה? בגלל שהוא רוצה להביא את הזנב אל הפה שלו, זה המשחק של הלוויתן. אומר רב אברמסקי, המים זה תורה, אוי כל צמא, לכו למים. והפשט הוא שהקדוש ברוך הוא משחק עם הלוויתן, הוא נהנה מתי שמקשרים סוף דבר לתחילתו. כאשר יודעים לקשר סוף דבר לתחילתו, זה השעשוע שהקדוש ברוך הוא משחק איתו. לוויתן זה יצרת לשחק בו, מה השעשוע? שמקשרים סוף להתחלה. אז אם אתה מקשר תחילת מסכת ברכות לסופה, זה שעשוע, אתה מתחיל שעשכת שבת עם סופה. שעשוע, אותו דבר, אם אתה לוקח פרשה, ולוקח את תחילת הפרשה ומקשר אותה עם סופה, הקדוש ברוך הוא משתעשע בזה. ככה אומר הרב אברמסקי. רבותיי, מי ששם לב, הפרשה פותחת בשלישי למילה של אברהם אבינו, בשעה שהוא מארח את האורחים. אתה מחפש את הקשר בין ברית המילה לסופה של הפרשה עקדת יצחק, ואתה מנסה למצוא מכנה משותף, המכנה המשותף מאוד פשוט. למה? הפתיחה זה דם והסיום זה דם. הכל מדבר על דם. כמה אתה מדבר על דם מילה וכמה אתה מדבר על דם שחיטה. יש לך כאן חיבור מאוד פשוט, מאוד ברור. כאן אתה הולך לשחוט את הבן שלך, ובברית מילה אתה גם כן מעל את הבן שלך.
זה גם כן מעין שחיטה, זה פחות או יותר, זה לא שחיטה ממש, אבל הגמרא אומרת במסכת גיטין, אומרת הגמרא, כי עליך הורגנו כל היום, על מה מדבר אומרת הגמרא? זו מצוות מילה. פירוש הדבר, שאתה הולך למול את הבן שלך, המצווה הזאת היא בחינה של כי עליך הורגנו כל היום. אז אם אתה מחפש מכנה משותף בין שניהם, אז יש לך כאן עקידה מצד אחד וברית מילה מן הצד השני. אני לא מדבר שיש מקלות שבברית מילה קושרים גם את הידיים של הילד. ישנם מועלים שקושרים את הרגליים של הילד, שמים על זה איזושהי כזאת תחבושת כדי שהרגליים לא יזוזו. ישנם אנשים מועלים שקושרים גם את הידיים. למה? כי כזכר לעקידה, כי העקידה, עצם הברית מילה הוא משהו מעין העקידה. לכן יש מועלים שעושים גם את הדבר הזה, יש מקלות שנוהגים ככה. אבל מצאנו קשר נוסף, והקשר הנוסף הוא לאשכנזים בלבד. למה? כי האשכנזים יש להם פיוט שהם אומרים אותו בסליחות בימים הנוראים, וגם אומרים אותו בתפילת נעילה. זכור ברית אברהם ועקדת יצחק, ואשב שבות אוהלי יעקב, ואושיינו למען שמך. אתה רואה שהפייטן חיבר כאן שני ניסיונות. זכור ברית אברהם ועקדת יצחק. הוא הלך לחבר את ברית אברהם ביחד עם עקדת יצחק. מכל הניסיונות של אברהם אבינו, 10 ניסיונות, הוא בחר שניים, ברית אברהם ועקדת יצחק. והשאלה היא למה? אתה מוצא שיש מכנה משותף בין ברית אברהם לעקדת יצחק, ואנחנו רוצים לדעת מה המכנה המשותף שישנו בין שניהם. פיוט נוסף, גם הוא לאשכנזים בלבד, כי אצל הספרדים זה לא מופיע. מופיע פיוט די דומה, אבל לא באותם מילים. את הפיוט הבא חיבר רבי אליעזר הקליר. רבי אליעזר הקליר, פיוט על תפילת הגשם, שאומרים האשכנזים ביום שמיני עצרת. זה מחולק שם על כל אחד מהאבות, על אברהם אחד, על יצחק אחד, על יעקב אחד. יש שם פיוטים מחולקים. זכור הנולד בבשורת יוקחנה מעט מים. אומר אתה הפייטן, אומר רבי אליעזר הקליר, תזכור בבקשה ריבונו של עולם, את מי שנולד בבשורת יוקחנה מעט מים. מי נולד בבשורה הזאת? יצחק אבינו. מתי היה יוקחנה מעט מים? המלאכים באו ואברהם אבינו אמר, יוקחנה מעט מים. וסחת להורות לשוחתו לשפוך דמו כמים. סחת להורות, הקדוש ברוך הוא נתן הוראה, לשוחתו, לשחוט אותו ולשפוך דמו כמים. זיהר גם הוא לשפוך לב כמים, חפר ומצא בערות מים. בעבורו, אל תמנע מים. זה הבקשה. מצאת גם פה שהפייטן מחבר את הפרשה שלנו בשתי נקודות. זכור הנולד בבשורת יוקחנה מעט מים, זה החלק הראשון של הפרשה, והחלק האחרון של הפרשה מה הוא? וסחת לאורו, לשוחתו, לשפוך דמו כמים. אז יש לך התחלה במים, והסוף בעקידה. אז יש לך רוח המלאכים בפתיחת הפרשה, והסיום שלה בעקידה. אז הנה יש לך כאן מפורש, אתה מחבר את שני הדברים האלה ביחד, יש לך התחלה וסיום. ואנחנו בעזרת השם רוצים להבין מה מונח כאן. כדי להיכנס לעומק העניין, נתחיל ברשותכם בשאלה מאוד פשוטה. הזכרנו בשבוע שעבר את דברי המדרש, אומרים חז"ל, אמר רב לוי, ניסיון ראשון בלך לך, וניסיון אחרון בלך לך. וחז"ל אומרים, אינני יודע איזה מהם חביב יותר, מזה שכתוב ולך לך אל ארץ המוריה, אני יודע שהניסיון השני חביב יותר. למי ששם לב, הניסיון הראשון מתחיל ברחמים, הניסיון האחרון מתחיל בדין. הניסיון הראשון מתחיל ברחמים, כתוב ויאמר השם אל אברהם, לך לך. לא כתוב ויאמר אלוקים אל אברהם. מה כתוב? ויאמר השם אל אברהם, הוויה. כשאתה מגיע לניסיון האחרון, לא כתוב והוויה ניסה את אברהם. מה כתוב? והאלוקים ניסה את אברהם. אתה רואה שהניסיון הראשון היה ברחמים, והניסיון האחרון היה בדין. וכל אחד שואל את עצמו, אדרבה, היה צריך להיות להפך. שהניסיון הראשון יהיה בדין. למה? כי הדין נברא לפני הרחמים, נכון? ראה הקדוש ברוך הוא שאין העולם עומד בדין, צירף אליו את מידת הרחמים. אבל תחיית בריאת העולם, מה כתוב? בראשית ברא אלוקים, ההתחלה תמיד צריכה להיות בדין. ואתה לא רואה את זה, אתה רואה שמה? שהניסיון הראשון היה ברחמים, ויאמר הוויה אל אברהם לך לך. הניסיון האחרון נגמר, והאלוקים ניסה את אברהם. והשאלה היא למה? למה זה מתחיל ברחמים ונגמר בדין? שאלה נוספת ששואל הספר אוזניים לתורה, עד ניסיון העקדה היו לנו 9 ניסיונות. בתשעת הניסיונות לא מופיע פעם אחת המילה ניסיון.
לא כתוב, והאלוקים ניסה את אברהם, ויאמר אליו, לך לך מארצך. לא כתוב, והאלוקים ניסה את אברהם, ויהי רעב בארץ. לא כתוב, לא כתוב, האלוקים ניסה את אברהם, וילך אברהם מצרימה. לא מופיע. הפעם היחידה מתוך עשרת הניסיונות, שמופיע המילה ניסיון, זה בעקידה. למה? כתוב, והאלוקים ניסה את אברהם, כאן מופיע המילה ניסיון. קודם לכן לא מופיע ניסיון. שואל הספר אוזניים לתורה, למה לא מופיע בתשעת הניסיונות הקודמים? למה לא מופיע? הרי אתה יודע שכתוב עשרה ניסיונות, נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם. אז למה אתה לא כותב, ויאמר השם אל אברהם, והאלוקים ניסה את אברהם, ויאמר אליו, לך לך. זה הניסיון הראשון, למה לא מופיע מילה אחת של ניסיון? אומר הספר אוזניים לתורה, כי כל אחד מהניסיונות התקיים באופן פיזי. ויאמר השם אל אברהם, לך לך, הוא הלך. הוא הלך. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, שיבוא לארץ ישראל היה רעב, היה רעב. זה לא היה ניסיון, היה רעב בפועל. שלקחו את שרה אמנו לבית פרעה, זה היה בפועל. שלקחו את שרה לבית אבימלך, זה היה בפועל. כאן הניסיון לא היה, זה רק ניסיון. הקדוש ברוך הוא אמר לו להעלות אותו לעולה, למעשה הוא לא אמר לו לשחוט אותו. אז הניסיון היה רק ניסיון? אומר הספר אוזניים לתורה, לכן כאן כתוב, האלוקים ניסה את אברהם, כי זה לא דבר שנעשה בפועל, זה היה ניסיון בלבד. לכן כתוב, האלוקים ניסה את אברהם, בלך לך, הוא אמר לו ללכת והוא הלך. במעשה לקיחת שרה, לקחו אותה בפועל, זה לא היה ניסיון, זה היה בפועל. כאן זה היה רק ניסיון, לכן כתוב, האלוקים ניסה את אברהם, כך אומר הספר אוזניים לתורה. בא הספר, מה? כן. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. בא אבן עזרא ושואל שאלה עצומה. רבותיי, והאלוקים ניסה את אברהם? זה ניסיון לאברהם או ניסיון ליצחק? מה זה והאלוקים ניסה את אברהם? אברהם הולך להישחט או יצחק הולך להישחט? אז למה אתה אומר והאלוקים ניסה את אברהם? הניסיון היה ליצחק אבינו, הוא עומד להישחט. אז זה הניסיון. מה, מה? בסדר, אבל אני שואל, למה זה האלוקים ניסה, למה אתה לא מזכיר את יצחק אבינו? הוא לא עבר ניסיון. שאתה אומר, אז תכתוב, האלוקים ניסה את אברהם ואת יצחק. למה אתה מזכיר רק את אברהם אבינו? אברהם אבינו שוחט אותו, הולך הביתה. חוזר הביתה, יצחק הולך לחיי העולם הבא. למה אתה לא כותב, האלוקים ניסה את אברהם ואת יצחק? לא ככה. מה יותר קשה? למה אתה חושב שיותר קשה? אתה אומר שזה יותר קשה, לכן כתוב מה? אבל אתה אומר שגם יצחק עבר ניסיון, למה אתה לא מזכיר אותו? למה אתה לא מזכיר אותו? זה לא ניסיון. מה, מה? למה לא שלא? כן, אבל יצחק עמד פשט את צווארו על גבי המזבח. הוא היה מוכן להישחט, אז זה ניסיון עבורו. מה, מה? אבא שלו אומר לו, אבא שלו אומר לו. אבא שלו אומר לו, זה ניסיון. הזוהר שואל, ומה היה עושה אברהם אבינו? הוא אומר לו, יצחק אבינו, אבא, אני מאוד מעריך אותך, אבל לא בא לי למות. לא בא לי, עכשיו לא מתאים לי. כן, זו תשובה שאומרים אותה. זו התשובה שבהחלט אומרים אותה. אבל זה ודאי ששואל הרחה, שואל אבן עזרא, והיה ראוי שתהיה צדקת יצחק גלויה, ויהיה שכר יצחק כפול משכר אביו, שמסר עצמו ברצונו לשחיטה. למעשה הוא הולך הביתה. יצחק הולך על קידוש השם, הוא הולך להישחט. למה אתה לא מזכיר אותו אף מילה? שמעתי פעם הזה סתם איזה רעיון חמוד. אני מסכים איתך. שמעתי פעם רעיון חמוד מאוד. אדם הולך לניתוח, שאף אחד לא ילך לניתוח, אבל אדם הולך לניתוח, הוא מברר מי המנתח, נכון? שואל, מי זה? אומרים לו, זה דוקטור ברקוביץ', מה הניסיון שלו? אומר, תשמע, לא רע, יש לו 60% הצלחה. זאת אומרת, 10 ייכנסו, 4 הולכים לעולם שכולו טוב. ברוך השם, איך אתה הולך לניתוח הזה, או אתה אומר, אתה מחפש מישהו שיש לו 99.9% הצלחה. אתה מחפש, הופך עולם, הוא אומר, שמע, יש, אבל הוא באסותא.
הוא זה, אלה פה מתלמדים, מתלמדים יש פשלות, מה אתה רוצה? צריכים להתאמן, לא? אז יש סיכוי שאתה הולך לעולם שכולו טוב, אתה לא חודר למחלקה. נו. אז כל אחד מברר מי המנתח קודם. שאל אחד, יהודי גדול, שאל שאלה יפה. אתה נוסע לארצות הברית, אף אחד לא שואל מי הטייס. יש מטוסים שלא מגיעים, יצאו לדרך ולא חוזרים. למה אתה לא שואל מי הטייס, כמה שעות טיסה יש לו, היה בחיל האוויר או היה טס טייס רק של ריסוס? תשאל מי, מה, אתה עולה על מטוס, ג'מבו, אולי לא יגיע לארצות הברית, ויש לך שם מזוודה, מתנות לכל הנכדים. מה התשובה? הטייס נמצא במטוס. אם הוא נופל, הוא איתי ביחד, אל תדאג, הוא יישא בסדר. הרופא גומר את הניתוח ואתה גמרת את החיים, הוא הולך הביתה, אוכל סניצל. לא קרה שום דבר, אתה מתארגן ללוויה והוא באמצע הביש, הכל בסדר גמור, לא מדאיג אותו שום דבר. פירוש הדבר, אברהם הולך הביתה, יצחק עולה על המוקד. אדם השואל הזוהר, למה זה ניסיון רק לאברהם ולא ליצחק? תכתוב את שניהם, כך קורא לזוהר הקדוש. זה תשובה נפלאה, זה תשובה נפלאה שאומרים אותה. טוב, רבותיי, מה מה? נו. טוב, כל התשובות שאתם אומרים, הכל כתוב ברוך השם. הכל כתוב, אני אביא כמה מהם, ברוך השם, ליקטתי במחברות שלי 40 תירוצים על השאלה הזאת. אבל אני לא הולך להביא לכם 40, אנחנו כל שנה בעזרת השם נוריד 4. לעשור הקרוב יש לנו פה יבול, תירוצים סביב העניין, חלק מהם ברוך השם אמרתם, וחלק מהם אנחנו נאמר עכשיו. תירוץ ראשון שראיתי, אומרים דבר נפלא, כתוב, הבאנו כבר את זה יותר מפעם אחת, שאמר רבי חיים מוולוז'ין, מתהלך בתומות צדיק, אשרי בניו אחריו. צדיק שהולך בדרך אחת, הבנים שלו הולכים אחריו, ולכן אומרת המשנה, 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו, ועמד בכולם, שואל רבי חיים מוולוז'ין, למה במשנה הקודמת כתוב 10 דורות מנוח ואז אברהם, במשנה אחר כך בפרק ה' כתוב 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו, אומר רבי חיים מוולוז'ין, ברגע שאנחנו יכולנו לעמוד בניסיון, אם אנחנו עמדנו בניסיון, כל הדורות יעמדו בניסיון. למה? כי הוא השכין לנו את זה. אומר אותו מפרש דבר נפלא, אברהם אבינו כבר עבר ניסיון של עקידה. איפה הוא עבר ניסיון של עקידה? זרקו אותו לאור כזדים. אז הוא כבר עמד בניסיון למסור את הנפש שלו על קידוש השם. באותו רגע שהוא עבד, מתהלך בתומות צדיק, אשרי בניו אחריו, אז זה יצחק אבינו, זה כבר לא ניסיון. הוא כבר עבר את זה, אז עבורו זה לא ניסיון. תירוץ אחד. בא הספר ברכת אברהם ואומר רעיון יפהפה. אומר הברכת אברהם, ברגע שבן אדם אומר אני מוכן לניסיון, זה לא ניסיון, נכון? אם אדם אומר לך, שמע, אתה מוכן לקפוץ פה מהחלון למטה לרחוב? הוא אומר, בלי בעיות. אומר לו, קפוץ. זה ניסיון עבורו? הוא אומר, אני, אין לי בעיה, לקפוץ מהחלון לרחוב. אתה אומר לו, בוא נראה, קפוץ. זה ניסיון או לא? מה? לא, הוא אומר, אני מוכן לקפוץ. אומר הספר, מה? זה ניסיון? זה ניסיון? לא, אומר, פה מהחלון, אני מוכן לקפוץ למטה. אומר, אני מוכן לקפוץ, אז זה ניסיון? אומר, אני מוכן לקפוץ. אז זה לא ניסיון. אומר, אני מוכן. אומר הספר ברית אברהם, דבר נפלא. כתוב, היה אחר הדברים האלה, שואלים חז"ל, אחרי איזה דברים? אומר חז"ל, שתי תירוצים. אחד, דברים שאמר השטן לקדוש ברוך הוא על אברהם אבינו, שמכל הסעודה שהוא עשה, הוא לא הביא לך אפילו לא קורבן אחד. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אפילו אם אני אומר לו לשחוט את הבן, הוא גם ישחוט. אמר לשטן, בוא נראה, בוא נראה. נו, רבותיי, כמה זמן לקח מאז עד שהוא העביר את הניסיון? 35 שנים. ביום יגמל את יצחק, יש אומרים שזה ברית מילה, ויש אומרים שזה... נגמר, בין שנתיים הוא היה. זאת אומרת, 35 שנה מקטרג השטן, הוא אומר, ארמונו של עולם, תנסה, תנסה, הגיע הרגע. למה 35 שנה? צריך לדעת, אבל זה מה שכתוב. ויש אומרים, אחר הדברים האלה, מה זה? שדבריו של ישמעאל שהיה מתפאר על יצחק. למה? יצחק אבינו מעל את עצמו בגיל 8 ימים, וישמעאל מעל את עצמו בגיל 13. נו, אומר לו ישמעאל, אתה ברית מילה 8 ימים, מה זה? גם נחשב משהו. עושים לך ברית, נותנים לך לשתות וודקה, ואתה יושן 3 ימים רצוף. זה, אני הייתי בן 13. לקחו אותי, לא באסותא, לא עם מרדמים, לא מרדים, לא אפידורל, שום דבר. חתכו
ואחרי שקמתי מהמיטה אמרו, קדימה לבית ספר. שום דבר לא משחקים, אומר, זה ניסיון. היום מי שעושה דבר כזה, היום אתה מל ילד בגיל 13, יש לך חירוג ומרדים, הרופא יושן והמרדים יושן, כולם יושנים שם. ברוך השם, חגיגה שלמה. אומר ישמעאל, בגיל 13 לא התנגדתי ברית מילה. זה ברית מילה בכלל? אומר לו, יצחק אבינו, מה? אתה מדבר איתי על עבר אחד? אם הקדוש ברוך הוא אומר לי להישחט, הוא אומר לו, זבח את עצמך לפניי. לא הייתי מעכב. אומר הספר ברכת אברהם, אם הוא מוכן ללכת להישחט, אז זה כבר לא ניסיון. אם הבן אדם אומר, אני מוכן לקפוץ, אם אתה מוכן לקפוץ, זה לא ניסיון. אז לכן, והאלוקים ניסה את אברהם ולא את יצחק. כך אומר הספר ברכת אברהם, רעיון יפה מאוד. בא בעל האפלואה, ואומר בעל האפלואה, סדרה של תירוצים. באמת, אחד אחרי השני, תירוצים. דבר ראשון, אומר בעל האפלואה, הגמור בקידוש נדף למדה אלף אומרת, גדול המצווה ועושה יותר ממי שאינו מצווה ועושה. כך אומרת הגמרא, רבותיי, יוצא, שכרגע שאתה מקבל את הציווי, היצרה מתחיל לעבוד. אם אין לך ציווי, היצרה לא מתחיל לעבוד. אם הקדוש ברוך הוא אומר לך לעשות, ביצרה אומר לך אל תעשה. אומר לך אל תעשה, ביצרה אומר לך תעשה. זה השיטה של היצרה. אבל אם אין לך מצווה, אז זהו. אז שום דבר, זה לא עובד. מתי שאומרים לך לא, זה מתחיל לעבוד לכן. זה ככה, זה עובד הטכניקה. מאיפה למדנו את זה? שלמה המלך, החכם מכל האדם, אמר לו אבא שלו להרוג את שימי בן גירו. להרוג אותו. מה אומר לו, תהיה חכם, עשית כחוכמתך. מה הוא עשה? אמר לו, אני מזהיר אותך, אל תצא מירושלים. מזהיר אותך. ביום שתצא מירושלים, דמך בראשך, אני ארוג אותך. נו, רבותיי, כמה אנשים גרים בירושלים ולא יצאו מירושלים אף פעם? כמה אנשים לא יצאו מירושלים? במאה שערים, מה? מבני ברק לא יוצאים. רבותיי, בני ברק אולי אי אפשר לצאת, אבל מדבר בירושלים. אנשים לא עוזבים את ירושלים. מי עוזב? יש אנשים שם נולדו, שם מתחתנים, שם מתים, הכל שם, לא יוצאים מירושלים. נו, אז מה הבעיה להיות בירושלים, לא לצאת? אני מכיר יהודי אחד שלא יוצא מירושלים. שם הוא נולד ושם הוא ימות. יש לו חתונה של נכדים, הוא לא בא לבני ברק. הוא לא בא לבני ברק. הוא אומר, מי שעושה? אני עושה שם ברוכות עושים בבית. אני לא יוצא מירושלים. נו, אז מה הבעיה? הבעיה, הוא לא יוצא מירושלים כי הוא רוצה להישאר בירושלים. שיבי בן גרו אמרו לו, אתה לא יוצא. אם אתה אומר לו, אתה לא יוצא, הכהן אומר לו, תצא, מה, יש רכבת עכשיו, בוא, בחינם, הדלוד, הולך, לא חזור. נו, לא תראה את הרכבת? נו, אז הוא בא, מוציא אותך טיק טק, ושם הורג אותך. באותו רגע שאתה אומר לו, לא, עד בא לו כן. לא ככה? הרופא מחד שמה, אתה יכול לאכול את זה וזה, דג מלוח וזה אל תאכל. כל היום עולה לך בריח, האף דג מלוח. 30 שנה לא אכלת דג מלוח, אמר לך, אסוך לאכול דג מלוח, ואתה אומר, שמע, לקרדה, מריח, מה אתה מריח, מה קרה, 3 ערכות ביום. אמרו לך, לא, הכל עולה לך. זה טבע שבן אדם, אתה יכול לראות פה, אתה רוצה לנסות, איפה אתה גר, בתל אביב, לא? תשים על יד הבית שלך שלט על עמוד, תכתוב, לא לגעת צבע טרי. תראה, כולם נוגעים. כולם נוגעים, זה הטבע. אמרת, לא, אנשים עברו שם 30 שנה, לא נגעו בצבע. כתבת, לא לגעת צבע טרי, כולם מודקים אם כן או לא. זה הטבע של הבן אדם. זהו זה. רבותיי, אם ככה למדנו מכאן יסוד נפלא. גדול המצווה ועושה ממי שלא מצווה. אומר בעל אפלואה, אברום אבינו באור כסדים לא היה לו ניסיון. למה לא היה לו ניסיון? למה לא ניסיון באור כסדים? למה? כי אף אחד לא אמר לו להיזרק לתוך האש, הוא עשה את זה מיוזמתו. אבל כאן בשחיטה, אומר לה הקדוש ברוך הוא, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת את יצחק ועלהו לעולה. אז למי זה ניסיון? לאברהם אבינו, בא יצר, אומר לו, אל תעשה את זה. אז הניסיון הוא לאברהם, ליצחק אבינו לא אמרו להעקד על המזבח, נכון? הציווי היה לאברהם אבינו. אז יצחק זה לא ניסיון. אומר בעל אפלואה, לכן, והאלוקים ניסה את אברהם ולא את יצחק. תירוץ נוסף, הוא אומר בפונים יופס, תירוץ נפלא. הוא אומר, דע לך, הוא אומר, שישנם איסורים שיש להם קצבה, וישנם איסורים שאין להם קצבה. איסורים עם קצבה, אדם מסוגל לעמוד. פירוש הדבר. אם אומרים לבן אדם להישחט, כמה זמן לוקח מרגע השחיטה עד רגע המוות? כמה זמן זה לוקח? שוחטים בן אדם, כמה זמן זה לוקח? 2 דקות, אתה לא פה, 3 דקות, כמה זמן זה לוקח? לא צריך דווקא שחיטה, כדור, כמה זמן, אתה יורה בו כדור, כמה זמן הוא לא פה? 1 דקה, 2 דקות, הוא לא פה, זהו. הניסיון הוא יש לו קצבה, אומר הפונים יופויס, אבל כשאתה מאבד את הבן שלך זה איסורים בלי קצבה. אתה כל הזמן עושה אותו על הכתפיים שלך, כל הזמן הוא נמצא מול הלב שלך, וכל הזמן התמונה שלו הולכת איתך, אתה הולך לעבודה, הוא איתך, לבית כנסת הוא איתך, אתה אוכל, הוא איתך, אתה יושן, הוא איתך, זה לא עוזב אותך, זה איסורים בלי קצבה. לכן, והאלוקים ניסה את אברהם, כי אם הוא מאבד את הבן שלו, הניסויים, האיסורים האלה לא נגמרים, זה איסורים בלי קצבה.
לכן בא אלוקים נישא את אברהם. בא ספר נתיבות דעת ואומר דבר נפלא ביותר, כתוב בתורה, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אומרים חז"ל, בכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך. נו, מה הפירוש הדבר? שאתה אומר בכל נפשך, אתה מכוון בראש שלך, ריבונו של עולם, אם יבואו ויגידו לי שאתה חווה לפסל, אם לא אנחנו יורים בך, אתה אומר ריבונו של עולם, אני מוכן למסור את הנפש על קידוש השם. בבקשה, אני מוכן לפתוח את הכפתור, תן יריעה בפנים, אין לי בעיה. אומרת הגמרא, אבל למה כתוב בכל מאודיך? אם כתוב בכל נפשך שאדם מצווה למסור את הגוף שלו, בכל ממונך, בטח שימסור את הממון. אומרת הגמרא, יש לך אדם שממונו חביב עליו יותר מגופו. לכך נאמר, בכל מאודיך. שואל הספר נתיבות דעת, איפה יש לך בן אדם כזה? יש לך בן אדם כזה שממונו חביב עליו יותר מגופו? כשאתה מדבר על הצלת חיים, יש לך אחד אומר, או שאתה נותן את הכסף או שאני יורה. מה אתה עושה? אתה לא נותן את הכסף? בטח נותן את הכסף, הוא יורה. זה לא קפצונים. אתה רואה אותו שהוא הולך לראות. הוא כבר ירה אחד באוויר, אתה רואה שזה לא קפצונים. אתה נותן את התיק או אני יורה בך? נו, ודאי שאתה נותן. אין שום ספק. מה, אתה רוצה למות? רבותיי, חס וחלילה, היהודי נזקק פעם להשתלה. אומרים לו, שמע, השתלה עולה 100,000 דולר. הוא לא ייתן את הכסף? הוא יהיה מעדיף למות? בטח שהוא ייתן את הכסף. מה השאלה בכלל? אז מה זה בכל מודך? אומר הספר נתיבות דעת, דבר נפלא. ישנם בני אדם שבניסיון למות על קידוש השם הם יעמדו. למה הם יעמדו? כיוון שזה ניסיון של 5 דקות, 2 דקות וזה נגמר, אתה בעולם שכולו טוב. אבל לתת את התיק עם הכסף, אתה הולך להיות עני כמה זמן? מי יודע, אולי 50 שנה. אתה עכשיו בן 40 ויש לך תיק עכשיו עם 1,000,000 דולר, כל הכסף שלך נמצא פה, אחד אומר, אתה נותן או שאני יורה? אומר, בסדר, אני לא נותן. אתן לך את התיק הזה, אני הולך להיות עכשיו עני, מי עכשיו מגיל 50 עד גיל 90? אני אשרוד בזה? אני יכול ללכת לאכול בבסטף שיל? אני יכול ללכת לגור במחסן? אני יכול לעשות, לעבור את זה? יש אנשים רואים, שמע, לא מסוגל. לא מסוגל! למה? כי הניסיון הזה אין לו קצבה. לכן אומרת התורה וכל מאודיך. עד כאן תירוץ נוסף של הפונים יופס. בא חסם סויפר ואומר תירוץ נפלא נוסף. אומר חסם סויפר, הניסיון היה יותר קשה לאברהם אבינו, כי אברהם אבינו הלך יומיים עם הידיעה שהוא הולך לשחוט את הבן שלו. יש יצחק אבינו לא ידע. מתי ליצחק אבינו נודע שהוא הולך להישחט? רק ביום השלישי. אז יומיים הולך אברהם איתו ביחד והלכו שניהם יחדיו, זה הולך לשחוט, הוא הולך לשחט, ושניהם הולכים בשמחה. שניהם הולכים בשמחה. פירוש הדבר שאברהם אבינו הניסיון שלו שיומיים הוא התבשל עם ההרגשה הזאת שהבן שלו הולך להקידה. אז הניסיון אצל אברהם אבינו הוא יותר קשה. אומר הפנים יופס, יש כאן גם ניסיון נוסף. מה הניסיון הנוסף? לאברהם אבינו התמודד עם סתירה מיני ובי. למה סתירה מיני ובי? מצד אחד אומר לו הקדוש ברוך הוא, כי ביצחק יקרא לך זרע, ועכשיו אומר לו, עלה ולעולה. אז היה לו ניסיון מאוד קשה. איך הוא יכול ללכת לשחוט את זה שהקדוש ברוך הוא אמר, שהוא יהיה הבן שלו? אז אמר, הניסיון כאן היה הרבה יותר קשה. לכן הניסיון של אברהם הוא יותר קשה. למה? כי יצחק לא ידע שאמרו, כי ביצחק יקרא לך זרע. אז הניסיון היה לאברהם ולא ליצחק. כך אומר הפונים יופס, תירוץ נוסף. רבותיי, אני רוצה להציב שאלה נוספת, וממנה קצת להיכנס לעומק הדברים. השאלה הבאה, אני רוצה לבסס אותה על פיוט שאומרים בני עדות המזרח, במשך 40 יום, החל מראש חודש אלול, מיום ב' חודש אלול, ועד יום הכיפורים. בני עדות אשכנז אומרים את זה בסך הכל פעם אחת, ביום הרביעי, של 10 ימי תשובה. הפיוט נקרא בשם עם אפס רובע הקן. זה הפיוט. הפיוט הזה שאתה אומר אותו בבתי כנסת של ספרדים, הם יודעים כולם להגיד ביחד. כשאתה אומר אותו בבתי כנסת של אשכנזים, לא כולם יודעים איפה אומרים את זה בכלל. אחד אחד יגיד לך, שמע, זה בקינות לתשעה באב. אחד יגיד לך, זה בפיוטים, בתענית אסתר. אף אחד לא יודע למה זה שייך. הספרדים יגידו לך את זה מיד ביחד, נכון? אז הם רוצים לעשות ניסיון, בראבו. אם אפס רובע כן, או אל שיקן אמרי כן, אל נובדה על כן. למה? יש לנו אף זקן. הנה אתם רואים, בן פורת יוסף. תנסו להגיד את זה באיזשהו מקום של אשכנזים, יהיה דממת על חוט. ממשיך הפייטן ואומר, וזה הפיוט שאני רוצה לומר אותו ביחד. ראה יחיד, כי הוא עשה,
נם להורו המנוסה, אותי ככבש תעשה. למה? לא תחמול ולא תחסה. בי חפץ ונחשוף, לבבי לא אחשוף. האם תמנעני סוף רוחי ונשמתי אליו יאסוף. מה אומר יצחק אבינו? אומר, אבא לי, אל תעשה, לא יהיה לך צער על העקידה. אברהם אבינו בוכה, הולך לעקוד אתו. לא שחד וחלילה הוא לא הולך לעשות את זה, הולך לעשות את זה. אבל הרגע שלו עלה, הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, תפוס אותו, תתחזר אליו. אשר אהבת, אתה צריך לאהוב אותו. הוא רואה את הבן שלו שוכב, הוא קושר את הבן שלו חזק, והדמעות יורדות. אומר לו יצחק, אבא לי, אל תדאג, תעשה את זה בשמחה, הכל בסדר גמור. אותי ככבש תעשה, תחשוב שיש לך כבש. לא תחמול ולא תחסה, אל תרחם עליי. אבא, תפוס אומץ ותשחוט. למה? בי חפץ ונחשוף, הקדוש ברוך הוא חפץ בי, לבבי לא יחשוף, אני מוכן לתת את הלב שלי אליו. האם תמנעני סוף, אומר לו יצחק, אם אתה חושב שאתה תימנע מהעקדה, רוחי ונשמתי, אליו יהיה סוף. אתה לא תשחט אותי, אנחנו נלך בחזרה הביתה לבאר שבע, אני הולך לישון, אתה קם בבוקר, אין אוויר. מה תעשה? מה תעשה? הלכתי לישון, אמרתי וידוי, אמרתי המאפיל, אמרתי קרישמה, באת בבוקר ואני קר כמו פריזר. מה אתה עושה? אתה יכול למנוע את זה? אומר לו יצחק, אבא, אותי ככבש תעשה תשחוט. למה? אם תמנעני, אם תמנע מזה, רוחי ונשמתי אליו יסוף, הוא ייקח אותי גם בלעדיך. אם התוכנית המקורית שלו לקחת אותי, אתה לא תעשה את זה, הוא יעשה את זה. לא ככה? רבותיי, אין עקדה. אומר יצחק, אין עקדה, חברים, הכל בסדר. אם הקדוש ברוך הוא רוצה לקחת אותי, ייקח אותי בלי בעיות. אז מה הניסיון? רבותיי, נו, אומרים איזה 40 יום, אף אחד לא עלה בדעתו הרעיון הזה בכלל. בא הרב דסלר. חלק ב' מכתב אליהו עמוד 190, ואומר, רבותיי, הניסיון של אברהם אבינו מחולק לשלושה חלקים. א' כל, הניסיון הזה שאבא צריך לקחת את הבן שלו ולשחוט אותו. יען אשר עשית את הדבר הזה ולא חסכת את בנך, יחידך ממני. ניסיון מספר אחד. היה לו בן יחיד, גידל אותו 37 שנים, נולד לו ל-100 שנה, כואב לו. אבל יש בחינה עליונה מזו. מה זה? המסירות הנפש הרוחנית של אברהם אבינו. אם אני רוצה לתרגם לשפה שלנו, אתם יודעים מה אברהם אבינו עושה בעקידה? הוא שוחט בבת אחת 30, 40, 50 אלף איש. שוחט? הוא שוחט רק אחד. אומר הרב דסלר, לא. את הנפש אשר עשו בחרן, אומר הרמב"ם מלכות עבודה זרה, אברהם אבינו אסף מסביבו אלפים ורבבות של אנשים שהוא קירב אותם לעבודת השם. רחק אותם מהדרך של נמרוד, וקירב אותם לעבודת השם. מה אחד הדרכים שאברהם אבינו הצליח לקרב אותם? דרך מה? אתם יודעים דרך מה? אמר להם, רבותיי, תפסיקו להקריב אנשים למולך. מה אתם מקריבים אנשים? אומרת התורה בפרשת ראה, אומרת התורה, לא תעשה כן להשם אלוקיך, כי גם את בניהם ואת בנותיהם ישרפו באש לאלוהיהם. מה אתם עושים? לוקחים ילדים שוחטים לעבודה זרה? אתם נורמליים? מי עושה דבר כזה? וככה אברהם אבינו הצליח לקרב אלפים ורבבות, חוץ מדי שהוכיח להם שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם והוא ברא את העולם. אומר הרמב״ם, ואברהם אבינו אסף מסביבו אלפים ורבבות של אנשים. עכשיו מגיע אברהם אבינו ומה עושה? לוקח את הבן שלו ושוחט אותו. שוחט אותו? אז מה אתה עושה? אתה מדבר נגד עבודה זרה, ומה אתה עושה? אותו דבר מה שעושים לעבודה זרה. אומר הספר מכתב מליהו, יש בחינה עליונה מזו ומסירות נפש רוחנית, כי הרי הכיר אברהם שבקיימו ציווי זה, ייבטל ויסתור במו ידיו את כל מה שפעל בשטח הרוחני בחייו. והוא גייר גרים, והראה להם לשמור דרך השם לעשות צדקה ומשפט. לימד משפט החסד ולחם נגד עבודת אלילים שדרשה הקרבת בני אדם. ועכשיו הוא בעצמו נצטווה כביכול במעשה מעין זה. הלא בזה הוא סותר את כל הבניין הנפלא אשר בנה במשך 136 שנים. רבותיי, אבל אברהם אבינו בתמימותו לא שט ליבו לכל זאת, כי חפץ אחד היה לו לקיים רצון בורו.
אם ככה הקדוש ברוך הוא רוצה שיתפרק הכל. זה הניסיון הגדול שעל אברהם אבינו. אומר הרב דסלר, אבל מונח בזה עוד עומק. אצל אברהם אבינו במעשה הזה יש סתירה מיני ובי. למה סתירה מיני ובי? אם אתה הולך לעשות את המעשה הזה, פירוש הדבר, מאיפה אברהם ידע את כל המצוות? אברהם קיים את כל התורה כולה, אפילו רבי תבשילים. מאיפה הוא ידע? אומרים חז"ל, אתה יודע מאיפה הוא ידע? שתי כליותיו נעשו לו כשתי רבנים. כך כתוב בחז"ל. זאת אומרת שאברהם ידע מאיפה? מהכליות שלו. ואם עכשיו מתברר לו שכל מה שידע מהכליות שלו, זה לא נכון. למה? כי הוא הלך ואמר לכולם שאסור לשחוט ילדים, ועכשיו פתאום הקדוש ברוך הוא אומר לו שצריך לשחוט ילדים. סימן שמה? שכל מה ששני הכליות כשתי רבנים אומרות לו, זה לא נכון. פירוש דבר שמה שאברהם עושה כבר במשך כמה שנים, בין 3 הכיר את בורו, בין 48 הכיר את בורו, בין 40, לא משנה. עכשיו הוא בגיל 137, כמה שנים חלפו מאז? אתה מדבר איתי כבר 90 שנה חלפו מאז, ואברהם היינו אומר, מה? כל מה שאני עושה, הכליות שעשה אותי, זה לא נכון. זה סתירה אצל אברהם, אבינו מיני ובי. אומר הרב דסלר, הניסיון הוא הרבה יותר ניסיון רוחני מאשר גשמי. אומר יצחק אבינו, מה? שחיטה? אם אני לא אשחוט, הקדוש ברוך הוא ייקח אותי. אין שום בעיה, הוא אומר לו. אל תחזה, אותי תכבש, תשחוט. אין בזה בעיה. עד כאן דבריו הנפלאים של הרב דסלר. אותם דברים תמצאו גם בחתם סופר, קצת בשינוי, הוא מדבר גם על אותו רעיון. אני רוצה ללכת בכיוון אחר לגמרי, בעזרת השם, אבל כדי להבין את הדברים, בואו נקדים כמה וכמה שאלות. חז"ל אומרים שהבקשה הזאת שמופיעה כאן בעקידה, היא בקשה שבאה עם בקשה של הקדוש ברוך הוא, לא ציווי, לא ציווי. מה אומר הקדוש ברוך הוא? קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק. לא כתוב קח את בנך, נא. נא, בבקשה ממך. הקדוש ברוך הוא לא מופיע בשום מקום נא, אין בקשה. רק דבר נא באוזני העם, וישאלו איש מאת רעהו, וישם את רעותה כלי כסף וכלי זהב ושמלות. שלא יאמר אותו צדיק, ועבדו ועינו אותם כי הם בהם. אבל ככה אינה, כתוב בתורה, נא לא תגנוב, נא לא תנאף, נא לא תרצח, נא אינה. מה כתוב? לא תרצח ולא תגנוב ולא תנאף. לא כתוב, נא כבד נא את אביך ואת אמך, נא שיבם לאחיך, לא כתוב. השב תשיבם לאחיך, כבד את אביך ואת אמך. פה מגיע ציווי יפה. קח נא, בבקשה ממך, מרקוש ברוך הוא, קח נא את בנך. אומרים חז"ל בגמרא, במסכת סנהדרין, הפיתת, אומרת הגמרא, אמר רבי שמעון בר אבא, אין נא אלא לשון בקשה. משל למלך בשר ודם שעמדו עליו מלחמות הרבה, והיה לו גיבור אחד ונצחן, היה לו גיבור אחד וניצח את כל המלחמות. לימים עמדה עליו מלחמה חזקה, ימים באה מלחמה חזקה מאוד. אמר לו, בבקשה ממך, עמוד לי במלחמה זו, שלא יאמרו ראשונות אין בהם ממש. אף הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, כי ניסיתיך, ניסיתיך בכמה ניסיונות, ועמדת בכולם, עמוד לי בזה, שלא יאמרו ראשונים אין בהם ממש. הקדוש ברוך הוא מתחנן לאברהם, תעמוד עוד בזה. למה? שלא יגידו ראשונים אין בהם ממש. רבותיי, איך אפשר לומר על הניסיונות הראשונים שאין בהם ממש? איך אפשר לומר? לקיחת שרה אימנו לבית פרעה, אין בזה ממש? לקיחת שרה לבית אבימלך, אין בזה ממש? הרעב של אברהם אבינו, אין בזה ממש? ברית מילה, אין בזה ממש? לך לך מארצך, אין בזה ממש? תגיד, עמוד לי בזה, כי זה ייתן זכויות לעם ישראל ל-5,000 שנה. הבנתי. מה זה עמוד לי בזה שלא יאמרו ראשונים אין בהם ממש? שאלה נוספת שאנחנו רוצים לשאול במקבץ הזה. השאלה שאני אומר עכשיו זה נשאלה של הארי הקדוש. בפרשת העקדה, דו-שיח שבין אברהם ליצחק, נראה איזה דו-שיח קצת מוזר. אחרי שהשטן בא לו, אומר ליצחק אבינו, שאבא שלו הולך לשחוט אותו, ויאמר יצחק אל אברהם אביו, ויאמר אבי, ויאמר הנני בני, ויאמר הנה האש והעצים, ויעשה לעולה. ויאמר אברהם, אלוקים יראה לו עשה לעולה בני, והלכו שניהם יחדיו. שמעת את הנוסח? זה נראה נוסח פחות או יותר של אבא בגיל 27 והבן שלו בן 7. זה פחות או יותר. אבא, הנה הלורדים והדפדפת, איפה הצבעים? אבא, מותק, האלוקים ימצא את הלורדים. מותק. מה? אבא, הנה יש ועשים, ויעשה לעולה, ויעשה,
אלוקים יראה לו עשה לעולם. אבא, בני, הנה לי בני, אבא, בני, מה זה? מה הפטפוטים האלה? מדבר כמו שמדברים אנשים מבוגרים. אבא, איפה החבילה? אומר שמה. אבא, חמודי, איפה החבילה? מותק, מאחורי המקרר מותק. למה? למה הדו-שיח הזה? דבר ברור, כמו אנשים מבוגרים. ויאמר יצחק אל אברהם, ויאמר, הנה האש והעצים, ויעשה לו לה. ויאמר אבי, אבא, מה הוא חשב, אבא שלו חולם, מה הוא בתרדמת, הם הולכים הרי. ויאמר, הנה אני בני, כן מותק, מה רצית? יהיה עושה בני, אומר, אלוקים יראה את בני, יהיה בסדר, לא לדאוג. מה זה הדו-שיח הזה? כך שואל הארי הקדוש כאן בפרשה. שאלה נוספת הוא שואל, רבותיי, אברהם שולח את ידו לקחת את המאכלת, לשחוט את בנו, ויקרא אליו מלאך השם מן השמיים. רבותיי, מאיפה המלאכים בדרך כלל נמצאים? לא נמצאים בשמיים. ומה כתוב, ויקרא אליו מלאך השם? מאיפה הוא קורא לו? מהעצים. איפה הוא נמצא? למה צריך להגיד מהשמיים? כתוב, איפה הוא נמצא? איפה מלאכים נמצאים? אם זה היה חריג, היית אומר, הוא קרא לו מהעץ. הבנתי. אבל בדרך כלל איפה מלאכים נמצאים? נאדם נמצאים לארץ, ומלאכים השמיים, ויקרא אליו מלאך השם מן השמיים. נו, ויאמר אברהם אברהם, ויאמר הנני, אל תשלח ידך אל הנהר ואל תעש לו מאומה. למה? כי אתה ידעתי כראה אלוקים אתה, ולא חסכת את בנך את שחיתך ממני. רק עכשיו נודע שהוא יראה שמיים. עד עכשיו מה חשבת שמה הוא? עד עכשיו הקשב שהוא נודע, ברוך השם 9 ניסיונות הוא עבר, רק עכשיו הוא נודע שהוא יראה שמיים? למה? אברהם אבינו אומר, הנה נא ידעתי כי אישה יפת מראית. זה לא יראה שמיים? אדם שלא יודע איך אשתו נראית. מה אומרת הגמרא בו בבסרת את זין? מה אומרת הגמרא? אפרה לפומי דאיוי. אפרה לפומי דאיוי. מה אומר איוב? אני לא הסתכלתי על בתולה. אז אתה לא הסתכלת על בתולה? אברהם אבינו בדידי לא הסתכל. אשתו הוא לא יודעת איך היא נראית. אשתו, 50 שנות נישואים. אברהם אבינו התחתן איתה כשהוא היה בן 25. הוא עובר עכשיו, יוצא מארץ ישראל בן כמה הוא, ואברהם בן 75 שנה בצאתו מחרן. הוא לא יודע איך אשתו נראית, עכשיו אומר, הנה ידעתי כי אישה יפת מראית. רבותיי, זה לא יראת שמיים? אתה ידעתי כי יראה אלוקים אתה, אז עכשיו לא ידעת? ומה הוא אומר לו? אתה יודע למה? ולא חסכת את בנך יחידך ממני. שואל הגאון מבין למה, הוא הקריב את הקורבן למלאך? הוא הקריב את הקורבן לקדוש ברוך הוא. מי אמר לו לשחוט? הקדוש ברוך הוא אמר לו לשחוט. נו, אז מה אתה אומר לו ממני? אז צריך לומר מה? ולא חסכת בנך יחידך ממנו, לא ממני. חוץ מזה, כשהקדוש ברוך הוא אומר לו לשחוט, הקדוש ברוך הוא אומר לו לשחוט. כשהקדוש ברוך הוא אומר לו לא לשחוט, את מי הוא שולח? את המלאך, למה אתה לא אומר לו ישירות? תגיד להם הקדוש ברוך הוא, כמו שאמר נקח את בנך, תגיד לו אל תשחטך הנער. מה הוא שולח את המלאך? טוב, רבותיי, עוד שתי שאלות ואנחנו ניגשים לתחילת השיעור. מה? טוב, רבותיי, בפרשת תולדות נקרא בתורה, אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. שואל רשי, למה אתה צריך להגיד אברהם הוליד את יצחק? ואם לא תגיד אברהם הוליד את יצחק, אלה תולדות יצחק בן אברהם, אתה יודע מי אבא שלו? אברהם, למה צריך להגיד? אברהם הוליד את יצחק. אומר רשי, אתה יודע למה התורה כתבה את זה? לפי שהיו לצני הדור אומרים, מאבי מלך נתברה שרה. יו, לכן הוא אמר, אברהם הוליד את יצחק, השתיק את הליצנים. רבותיי, באמת הליצנים הפסיקו לצחוק אחרי שכתוב בתורה, אברהם הוליד את יצחק. מה כתבת פה? מה כתבת פה? מתי הליצנים צוחקים? בימי אברהם, מתי התורה נכתבה? אצל מוישה רבינו, הליצנים עוד היו חיים? מה אתה כותב לי עכשיו? לצני הדור היו אומרים, לצני הדור כבר בור, מתו כבר, זיכרונם לברכה, כבר קראו רחובות על שמם של הליצנים. ברוך השם, הכל בסדר גמור. נו, אני לא מבין. מה אתה אומר לי כאן? הליצנים צוחקים. רבותיי, פסוק שלם בתורה בגלל שהליצנים צוחקים. סתם, דבר ראשון צריך לדעת, יש גדולי דור ויש לצני דור. כך כותב, לצני הדור, יש, צריך לדעת את זה, לפני בחירות יש גם דבר כזה. טוב, רבותיי. ושמלמדים אותנו רבותינו, בא הקדוש ברוך הוא וכתב בתורה, אברהם הוליד את יצחק. רבותיי, עכשיו לצנים כבר לא צוחקים. בעזרת השם, מי שזוכר, לפני חודש וחצי תקענו בשופר, אתם זוכרים? זה כבר נראה לפני 4 שנים, אבל זה לפני חודש וחצי, היום רק תתווה בחודש. כתוב, בזוהר הקדוש, הרי מביא הזה,
שאדם צריך להזדרז לתקוע בשופר, הבאנו יערוש דבש שכותב, אוי לאלה שמוכרים את העליות לפני תקיעת שופר ומאחרים את זמן תקיעת שופר, למה? כי הם מושכים דינים על המקום. אומרים חז"ל, תדע לך שאתה תוקע בשופר, הקדוש ברוך הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים, שנאמר, עלה אלוקים בתרועה, הוויה בכל שופר. והיינו, תקיעת שופר מעבירה את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים. והשאלה, מה יש בשופר שמעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים? כדי להזמין את הדברים, נתחיל עכשיו יסוד, וברסות השם יתברך, נמשיך איתו גם בשבוע הבא, כי הוא קשור גם למערת המכפלה. אומר הזוהר הקדוש, אני מביא מהתרגום בלשון הקודש, והאלוקים ניסה את אברהם, את יצחק היה לו לומר, שהרי יצחק בן 37 שנים היה, והלא אבא לא היה בן עונשים שלו, אלמלא אמר יצחק אינני רוצה, לא היה אביו נענש על כך. ולמה כתיב האלוקים ניסה את אברהם ולא כתיב האלוקים ניסה את יצחק? שואל הזוהר שאלה יפהפייה, מה זה אלוקים ניסה את אברהם? איפה יצחק? איפה יצחק? מה היה עושה אברהם אבינו? אם אומר לו יצחק, אבא אני מאוד מעריך אותך, אתה רוצה לשחוט אותי, לא מתאים לי. קדוש ברוך הוא אמר, קח את בנך, יש לך עוד אחד, ישמעאל פה, אתה רוצה, אני מוכן לעזור לך. בוא ניקח אותו, נתפטר מזה. אמרנו, אחת ולתמיד, לא היה אבו על ירד, לא אבו טור, לא אבו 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 עלי, ולא אבו גוש. הכל נגמר בבת אחת, כל הסיפור עם אבו. נו, לא מבין. אז מה הולך כאן, אברהם אבינו, כאחיר? אמר לו, לא רוצה. היה נענש עליו, שואל לזוהר, ודאי שלא. נו, אז למה אתה אומר, ואלוקים ניסה את אברהם, ולא ניסה את יצחק? אומר הזוהר, אלא את אברהם, ואתה יודע למה מסיבה פשוטה, כי אברהם אבינו עד עכשיו הייתה לו מידה שנקראת חסד, ואברהם אבינו היה כל כולו חסד. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול להיות אדם שלם רק אם תכניס בך את מידת הגבורה. אם אתה לא יהיה בך מידת הגבורה, אתה יודע מה יהיה התוצאה? אתה תהיה כל כולך חסד. אדם שלם זה רק אם יש לו גם חסד וגם גבורה. אומר הזוהר, אני אקרא את הדברים שלו בפנים, ואברהם לא הביא שלי מדשת. דתעתר למי ודינה, ולהתקנה לבעטרי, וכל יומי לא הביא שלים עד אשתה, דתקלי למאיה באשה, ואשה במאיה. ובגין כן והאלוקים ניסה את אברהם ולא את יצחק. מה היה הניסיון? אומר הזוהר הקדוש, אברהם היה מים, היה חסד, ואברהם צריך להיות גם אש, גם גבורה. הוא צריך לצרף את שתי המידות האלה. לכן כתוב והאלוקים ולא וההוויה, כי המידה שאברהם אבינו היה צריך לצרף לעצמו, זה את מידת הדין, כי עד עכשיו אברהם אבינו מה היה? חסד. ואברהם אבינו צריך להכליל את עצמו באש ביחד עם מים. אומר הזוהר הקדוש, אבל שלא תחשוב שיצחק אבינו לא היה בניסיון הזה. גם יצחק היה בניסיון. ואיפה אני יודע שגם יצחק היה בניסיון? כי כתוב האלוקים ניסה את אברהם, ואיפה שכתוב את, מה זה בא? לרבות שנאמר, כבד את אביך ואת אמך, לרבות את אחיך הגדול. אותו דבר נאמר, והאלוקים ניסה את אברהם. אם הניסיון היה רק לאברהם, היה כתוב, האלוקים ניסה לאברהם. אם כתוב את אברהם, סימן שמה? שהיה ניסיון גם לאברהם וגם ליצחק. רק יצחק לא כתוב במפורש, כי עיקר הניסיון היה למי? לאברהם, כי הוא היה מידתו חסד, והיה צריך להכניס לתוכו גבורה, וזה היה הניסיון. אלה הדברים שאומר הזוהר הקדוש. אומר הארי, עכשיו תבין טוב מאוד, עכשיו בוא נקרא את הפרשה של העקידה. אברהם אבינו הולך לעקידה, הוא לא אומר ליצחק שום דבר. הוא רוקח את האש והעצים ויוצא לדרך. מגיע השטן לאברהם אבינו ואומר לו, אתה יודע מי הקורבן? הוא אומר לו, לא, אין לי מושג. אבא אמר שאלוקים ייצא את הקורבן. אומר לו השטן, לא, לא, אתה יודע מי הקורבן? אתה הקורבן. אומר יצחק, אני הקורבן בסדר, אבל מי הולך לשחוט אותי? אומר לו השטן, אתה יודע מי הולך לשחוט? אבא שלך הולך לשחוט. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שייכנס בו מידת הגבורה, כי כרגע כל כולו חסד, הוא צריך להרבב את מידת הגבורה בתוכו. ויומר יצחק אל אברהם אביו, ויומר אבי, אבא, זה נכון שאתה הולך לשחוט אותי? איך אתה יכול לשחוט? הרי אתה לא מסוגל לגעת בזבוב. אתה על אנשי סדום מתפלל. אולי 50, אולי 30, אולי 40, אתה מתפלל על הרשעים האלה. אתה מסוגל ללכת לשחוט אותי?
ויומר עונה לו אבא שלו, הנני בני, עכשיו בעקידה אני הולך לקבל את הכוח של הבן שלי. איזה כוח יש לבן שלו? גבורה. אומר לו אבא שלו, הנני בני. שואל אותו יצחק אבינו, ויומר הנה האש והעצים והיה עשה לעולה. ויומר אברהם, אלוקים יראה לו עשה לעולה. אתה יודע מי הולך לעולה? בני. וילכו שניהם יחדיו, אומר הארי הקדוש, הלכו עכשיו הגבורה והחסד מעורבבים ביחד. הלכו ביחד הגבורה, ביחד עם החסד. והלכו שניהם יחדיו. מי? עכשיו התקלל המים בתוך האש, והאש בתוך המים. יצחק התערב בחסד, ואילו אברהם התערב בגבורה. זה היה הניסיון. מה עושה אברהם אבינו? הוא עושה עקידה. מה זה עקידה? הוא קושר את הגבורה. הוא קושר את הגבורה, ומה עושה? מעניק ליצחק עכשיו את מידת החסד. ואת הגבורה מי מקבל? אברהם אבינו. אומר אם ככה, אומר הספר אורי ואישי, תוכל להבין טוב מאוד, והלכו שניהם יחדיו, שין יוד, שניהם יחדיו, שין מה זה? זה שמאל, ויוד מה זה? ימין, השמאל זה מידת דין, והימין חסד, והלכו שניהם יחדיו, הלכו ביחד הימין, ביחד עם השמאל, שניהם יחדיו, שין ויוד, שניהם יחדיו, לומר לך שהלכו ביחד מידת הדין ומידת החסד. בעל שך הקודש ואומר דבר נפלא, והחשבה כי הלא אין מידות באברהם ויצחק שווין, כי זה חסד וזה דין. ועל כן מידת יצחק היא בלתי חמול על עובדי מאמרו. יצחק אבינו לא מרחם על אף אחד. למה? שציווה יצחק את עשיו, אם יעברו בני יעקב על התורה, גזור עליהם שמדות ולא תחמול, אומר לו יצחק אבינו. אומר יצחק לעשיו, אם עם ישראל לא יתנהג בסדר, מה תעשה איתו? תשמיד אותם. איזו מידה זאת? קבורה. אך לא כן אברהם, כי חפץ חסד הוא. ואפילו לאנשי סדום האכזריים, תרח לזכותם. ועל כן מידת יצחק, למות על קיום אמרו, כי יקוב הדין את ההר. על כן הוא אומר, אין זה ניסיון בכלל ליצחק אבינו. למי הניסיון? לאברהם אבינו. אך אברהם, כי חפץ חסד הוא. לומר לו שיהפך לדין, ובידו ייקח את המאכלת וישחוט את בנו, זה ייחשב לו לניסיון גדול שמהפך טבעו ומידתו על בנו יחידו. ואפילו אם לא אמר לו כי ביצחק יקרא לחזר, הרי יש פה ניסיון כפול, הוא גם אמר לו כי ביצחק חזר. והאלוקים שהוא מידת יצחק ניסה את אברהם לאסוף הפך מידתו. הכנסות האלוקים את יצחק אינו ניסיון, כי כך היא מידתו וטבעו להתאכזר נגד הכל לקיים מאמרו יתברך. רבותיי, אתם רוצים לראות עד כמה זה עובד? גמרא במסכת שבת דף פיתת, אתם זוכרים? לעתיד לבוא יאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, בניך חטאו. מה אומר אברהם אבינו? ימחו על דושת שמך. אתה אומר ימחו על דושת שמך? אתה על סדום, אתה מבקש אולי 50, אולי 40, אולי 30. למה הוא מבקש על סדום? כי זה היה עוד לפני העקידה. אחרי העקידה שאברהם אבינו התקלל במיתת הגבורה, אומר אברהם אבינו, בניך חטאו. מה התשובה? ימחו על דושת שמך. יצחק אבינו שעד עכשיו מה היה? מידת הגבורה. מה אומר יצחק אבינו? בניי ולא בניך? לא מבין אתה, מה קרה פה? אברהם אבינו מדבר עם אחו על דושת שמך. מה שאמר יצחק קודם, תעשה להם שמדות. ופתאום אברהם בא, מתפלל על אנשי סדום, שאומרים לו בניך חטאו, מה הוא אומר? עם אחו על דושת שמך. איך יכול להיות? מה התשובה? כי עכשיו התקלל המים ביחד עם האש, עכשיו הוא מידת הגבורה. אבל יצחק שהיה קודם גבורה, מה הוא אומר עכשיו? בניי ולא בניך? חצי פלג עליי ופלג עליך. איך זה נהיה חצי חצי? כי יצחק אבינו קיבל את מידת החסד. אם הוא קיבל את מידת החסד, עכשיו יצחק אבינו מראה לך משמיים. פירוש הדבר, עכשיו התקלל גבורה אצל אברהם וחסד אצל יצחק. אומר אם ככה הספר גאון מווילנה בכל אליהו, זה מה שנאמר, אתה ידעתי, כי יראה אלוקים אתה, ולא חסכת את בנך יחידך ממני. רק עכשיו נודע שהוא יראה שמיים? לא, ודאי שיראה שמיים קודם. אבל המידה של יראה, המידה של גבורה, לא הייתה בו קודם. אחרי העקידה, אתה ידעתי, כי יראה אלוקים אתה, למה? עכשיו נכנס בו גם מידת הגבורה, עכשיו נכנס בו יראה, זה מידת הגבורה. אומר הגאון מווילנה, עכשיו תוכל להבין את הדבר טוב מאוד. אומר הגאון מווילנה, כתוב בחז"ל, מביא את זה הספר אורי ואישי,
כתוב בגמרא במסכת שבת קוף י' ד', איזו תלמיד חכם שמחזירים לו עבדה בתביעות עין? תלמיד חכם אומר זה שלי, אין לו סימנים, זה שלי. מחזירים לו או לא? אומרת הגמרא כן. זה המקפיד על חלוקו להופכו. מקפיד על החלוק להפוך, שואל הגאון מווילנה, מה זה מקפיד חלוקו להופכו? אחד שהחלוק שלו הפוך, מסדר אותו. ראית פעם אחד שלא מסדר אותו? רק היום זה בית משוגעים, הולכים עם בגדים הפוכים, הולכים עם, עם זה שמות של הפירמות של העזר, ראית? היום בית משוגעים, כל אחד הולך על החליפה שלו עם הפתק איפה זה נוצר. פעם הדברים כאלה, מי הלך הדברים כאלה? היום יש לך חתולים על החולצה וצ'ופצ'יקים על הכובע ועל הנעליים, כל אחד מאיפה באת, לאן אתה הולך? מי הפעם דברים כאלה? כל אחד אתה יודע, רק היום כאלה דיבילים, אף אחד לא יודע מה הצד הנכון, אז צריכים לכתוב לו מאיזה צד זה נכון. אומרת הגמרא, איזה תלמיד חכם שמחזירים לו עבדה בתביעות העין? זה המקפיד על חלוקו להופכו, אומר הגאון מווילנה, שיודע להשתמש במידות הפוכות. חלוק זה בגד, הוא יודע להפוך אותו, מתי שצריך הוא אכזרי, מתי שצריך הוא רחמן. וזהו שנאמר, כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונותר כנחש, איננו תלמיד חכם. ולכן אומרת הגמרא, כל תלמיד חכם שאין בו שמינית, כל תלמיד חכם צריך שיהיה לו שמינית שבשמינית של גאווה. אומר הגאון, זה פירוש הדבר, שיש לו מקפיד על חלוקו להופכו, יודע להשתמש בכל מידה, הפוך על הפוך. אומר הגאון מבין, עכשיו תבין טוב מאוד מה שכתוב במשלי פרק למד פסוק י' ז', עין תלעג לאב ותבוז ליקת אם, יקרו העוברי נחל והחלו הבני נשר. שואל הירושלמי, מה הפירוש בדבר? אומר הירושלמי, עין שהלעיגה על כיבוד אב ואם, וביזתה הלא תיקח האם על הבנים, יקרו העורבי נחל, יבוא עורב שהוא אכזרי, ויקרא ואל יהנה. ויבוא הנשר שהוא רחמן, ויוכלנה ויהנה. אומר הגאון מווילנה, מה כתוב כאן? אומר הגאון מווילנה, מתי זה שלמות של בן אדם? מתי השלמות? שבן אדם מתנהג רק ברחמים הוא לא שלם. שבן אדם מתנהג רק בגבורה זה לא שלם. מה צריך להיות? מאיה באשה ואשה במאיה. גבורה בחסד וחסד שבגבורה. איך עושים את זה? אומר הגאון מווילנה, לא תמצא בכל התורה רק שתי מצוות שיש הבטחה של וארכת ימים. איזה מצוות? כיבוד אב ואם ושילוח הקן. שואל הגאון מווילנה, למה דווקא באלה? אומר הגאון מווילנה, בכל אליהו בפרשה, אתה יודע למה? כי מצוות כיבוד אב ואם מה זה? חסד. במידה של שילוח הקן מה זה? גבורה. אתה לוקח את שני הדברים האלה ביחד, אתה נעשה שלם. אם אתה נעשה שלם, זה נקרא ירא אלוקים. אתה גם חסד של כיבוד אב ואם, וגם מה? גם שילוח הקן. שילוח הקן, מה זה? גזרות, הקדוש ברוך הוא כך אומר. פירוש הדבר, זה נקרא השלמות שלהם. אומר הגאון מווילנה. אם ככה, רבותיי, למדנו שהיסוד של האדם, מה זה? כשהוא מה ועושה מה? מכליל את שני הדברים האלה ביחד. רבותיי, אם ככה למדנו, שבן אדם שעושה מצוות רק מידת החסד, עדיין לא מוכר שהוא ירא שמיים. למה? כי כל אדם צריך לדעת להגביל את עצמו. כל אדם צריך לדעת לתחום את עצמו, להיות ירא אלוקים מפחד מידת הגבורו. כשיש לך את שניהם, אתה משלים אותו. אומר הגאון מווילנה, זה מה שאומר לו המלאך. אומר המלאך לאברהם אבינו, אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מאומה. למה? ולא חסכת את בנך יחידך ממני. אומר הגאון מווילנה, מה זה? חסכת את בנך יחידך ממני. מה פירוש הדבר? לא חסכת את בנך יחידך ממני. אומר הגאון מווילנה, אתה יודע מה פירוש? את מאיפה אני יודע כמה אתה גדול ואתה ירא אלוקים אתה ממני? למה? כי מכל מצווה שאדם עושה, מה נברא? מלאך. העושה מצווה אחת קונה לו סנגור אחד. העושה עבירה אחת קונה לו קטגור אחד. אומר הגאון מווילנה, מאיפה אני יודע שאתה ירא אלוקים? כי לא חסכת את בנך יחידך ממני, מזה איך שאני נבראתי. מזה שאני נבראתי אני יודע כמה אתה ירא אלוקים. למה? אני יודע איזה מלאך בראת כתוצאה מהקדה. מזה אני יודע כמה אתה גדול. עד כאן דברי הגאון מווילנה. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין טוב מאוד. ניסיון ראשון בלך לך. מה כתוב שם? ויאמר הוויה אל אברהם לך לך. איך מופיע שם מידת הרחמים? הקדוש ברוך הוא מדבר עם אברהם אבינו במידת הרחמים, אבל אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא שלם עדיין. מתי יהיה השלמות שלך? מתי יהיה השלמות? כשאתה תשלים את עצמך גם בגבורה. הניסיון האחרון בלך לך. מהו הניסיון האחרון? והאלוקים ניסה את אברהם.
עכשיו אתה צריך לעבור בניסיון של מה? של מידס הגבורו. אומר לה הקדוש ברוך הוא, עכשיו אתה ידעתי כראה אלוקים אתה, כי עכשיו השלמת את מידת הגבורה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין טוב מאוד. רבותיי, שימו לב. ויקרא אליו מלאך אלוקים מן השמיים. איזה מלאך קרא לו? מה? מאיפה אתה יודע? בלטורי. קרא לו מיכאל מן השמיים. רבותיי, למה מיכאל קרא לו? למה מיכאל? אתם זוכרים את תחילת השיעור? מיכאל? שר ישראל. עד כל מקום שמדובר בהצלת ישראל, מי מגיע? מיכאל. יופי. כתוב ברמה מפנו, שהיה ויכוח בעקידה בין השטן לבין מיכאל. השטן רצה שאברהם יקריב את יצחק. מה הוא ירוויח? אם הוא יקריב את יצחק, אז מה יהיה? אין עם ישראל. בא מיכאל ומה הביא לו? איל. לאיפה יודעים שהביא לו איל? אומר הרמה מפנו, והנה איל, הנה איל בגימטריה מיכאל. בא מיכאל והביא את איל. זה מיכאל הביא את איל כדי שיעקוד אותו. רבותיי, בא מיכאל וקורא לו מן השמיים. אומר ספר הפרדס לרשי. רשי יש לו ספר הפרדס, ליקוט עם סימן ממדלד. אומר רב אברום כהן משום אביו רב מאיר כהן. אמר המלאך מיכאל לאברהם ולשרה. שוב אשוב אליך כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך. שואל רב מאיר כהן, מתי הוא חזר עוד פעם? הוא הבטיח לאברהם אבינו, שוב אשוב אליך כעת, מתי הוא חזר? היית פעם שהוא ביקר אותו עוד פעם? מה? שוב אשוב אליך כעת חיה, שואל רב מאיר כהן, מביא אותו רשי, מתי חזר? והלא לא מצינו שחזר אי פעם לבשרו. אלא כאן אמר לו, תיוולד לך בן, מתי שוב אשוב? אלא חזר אליו בהר המוריה. בשעה שאברהם שלח את ידו לשחוט את יצחק, קרא לו מנח מלאך מן השמיים ואמר לו, אל תשלח ידך אל הנער. מי זה המלאך הזה? מיכאל. כאן הוא חזר פעם נוספת. הבטחתי לך שאני אחזור. בישרתי לך שנולד יצחק אבינו. ועכשיו אני מבשר לך שלא תהרוג את הבן שלך, כדי שיצחק יישאר. כאן הוא קיים, מה? להחזיר את יצחק אבינו בחזרה. יוצא שמי הציל אותו? יצחק מיכאל. ויקרא אליו מלאך אלוקים, מאיפה הוא קרא? מן השמיים. רבותה, אתם יודעים למה קוראים לשמיים שמיים? יש שמיים. לכן מה אומרים? ירא שמיים. מה זה ירא שמיים? הוא ירא כמו שיש שילוב של מה? של אש ומים. יוצא שהשילוב בעבודת השם חייב להיות שילוב של מה? של אש ומים ביחד. חסד ביחד עם גבורה. גבורה ביחד עם חסד. זה אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. זה ירא שמיים. רבותיי, המלאכים בשמיים מים, של אש או של מים? לא הייתם שם, אני רואה. יש כאלה ויש כאלה? מאיפה אתה יודע? ככה אתה חושב. כתוב בפסוק משרתיו אש לא עד. נו, אתה יודע שם של אש. יש גם של מים? יש של מים? מה? יש, טוב. רבותיי, בוא נקרא מדרש. אנחנו מבין דברים כתובים. תנחומה, פרשת ויגש, עוד וב. אומר איוב, המשל הוא פחד עמו, עושה שלום במרומיו. המשל זה מיכאל, ופחד זה גבריאל. מיכאל מן המים, וגבריאל מן האש. והם עומדים לפני השכינה, ואינם מזיקים. זה זה. ויאמר, עושה שלום במרומיו. יופי, עוד מדרש, דברים רבה, פרשי אש, אותיות בית. עושה שלום במרומיו, אמר איש לקיש, מיכאל כולו שלג, וגבריאל כולו אש, ועומדים זה אצל זה, ואין מזיקים זה זה. המים לא מחבים את האש, והאש לא מעידים את המים, והם חיים בסדר גמור. גבריאל איזה מלאך הוא? של אש. מאיפה אתם יודעים? אני אמרתי. אבל אני רוצה לדעת מה אתם אומרים. גמרא בפסחים קוף י' ח' בשעה שהפיל נמרוד את אברהם, אבינו לכבשן האש, אמר גבריאל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ארד ואצנן ואציל את הצדיק מכבשן האש. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אני יחיד בעולמי והוא יחיד בעולמו, נאה ליחיד, להציל את היחיד.
ולפי שהקדוש ברוך הוא אינו מקפח שכר של כל בריאה ובריאה, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אתה רצית להציל, אתה תציל. את מי תציל? חנניה, מישאל ועזריה, דרש רבי שמעון השילוני בשעה שהפיל נבוכדנצר הרשע. חנניה, מישאל ועזריה לתוך כבשן האש. ירד יורקמו, שר של ברד לפני הקדוש ברוך הוא, ואמר ריבונו של עולם, ארד ואצנן את הכבשן ואציל את הצדיקים הללו מכבשן האש. אמר לו גבריאל, אין גבורתו של הקדוש ברוך הוא בכך, שאתה שר הברד, והכל יודעים שהמים מחבים את האש, אלא שר של אש, אני שר של אש, ארד ואקרר מבפנים, ואקדיח מבחוץ, ואעשה נס בתוך נס. אמר לה הקדוש ברוך הוא, רד אתה. אז מה הוא גבריאל? אש. מיכאל מה הוא? רבותיי, אחינו האשכנזים, אומרים פיוט שהתחלנו בו בתחילת השיעור. איזה פיוט? רבי אליעזר הקלר בתפילת הגשם. בוא נקרא, זכור טען מקלו ועבר ירדן מים. מי זה? יעקב. ייחד לב וגל אבן מפי באר מים. מי זה? יעקב. כנאבק לו שר בלול מאש וממים. לכן נפתחתו, היו אמו באש וממים, בעבורוי, אל תמנע מויים. נכון? רבותיי, איזה מלאך כלול מאש וממים? מלאך חדש. עד עכשיו ידענו אש, ידענו מים. מי מעורב ירושלמי כזה? מים, איזה מלאך? יש שערה? תראה, הוא בא אצלי, אני אף פעם לא ראיתי שהוא בא עם מים. לא מכיר. אני יכול רק להגיד לך מה כתוב בחז"ל. כתוב בפסוק שנקרא בעזרת השם בפרשת וישלח, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. מי המהלך מי זה המהלך שנאבק איתו? חז"ל מביאים שתי דעות, אחד אמר שרו של עשיו, אחד אמר מיכאל. מיכאל רב איתו. אומר הספר סוידר עזה, ויאבק גימטריה, זהו מיכאל. מיכאל רב איתו. אומר לנו כאן רבי אליעזר הקליל, כנאבק לו שר בלול מאש וממים. מי זה בלול מאש וממים? מי זה? מיכאל. רבותיי, הבאנו לפני רגע שמיכאל מה הוא? מים. אז איך הוא קיבל אש? אומר לו המלאך, אתה יודע מה? עכשיו אני יודע כי אתה ירא אלוקים. איפה אני יודע שאתה ירא אלוקים? ולא חסכת את בנך יחידך ממני. אני נבראתי ממך. מה זאת אומרת נבראתי? מיכאל היה כבר קודם, הוא הרי בא לבשר לו. איך הוא נברא ממנו? כי עד עכשיו מיכאל היה מים, עכשיו בעקידה מה הוא קיבל? אש. ויקרא אליו מלאך אלוקים, מאיפה הוא קורא? מן השמיים. למה מן השמיים? כי שם יש תערובת של מה? של אש ומים. אם ככה יוצא שהמלאך קורא לו מן השמיים, כי הוא קיבל תערובת של אש ומים. יוצא שאברהם אבינו מה קרה? אברהם אבינו היה קודם כל חסד, היה מים, עכשיו הוא נהיה אש, התערבב שניהם ביחד. אם ככה יוצא שאברהם היה קודם רחמים והפך לדין, אומר לה הקדוש ברוך הוא, אתה ככה עשית בעקידה, אם יתקעו בניך לפניי בשופר, מה אני עושה? הופך את הדין ההפך לרחמים. כמו שאתה הפכת בעקידה את הרחמים לדין, אם יתקעו בשופר ואני זכר מה עשית, אני עושה הפוך על הפוך. מה אני עושה? אני הופך עכשיו את מידת הדין למידת הרחמים. אם ככה רבותיי, נוכל בעזרת השם להבין דבר נפלא. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, עמוד לי בזה שלא יאמרו ראשונים אין בהם ממש. למה שיגידו ראשונים אין בהם ממש? כי כל התשע ניסיונות היה רק של מים. היה רק ויאמר השם אל אברהם, רק במידה סורחמים, רק מים. הניסיון הזה מה הוא? אש. והאלוקים ניסה את אברהם. אם אתה עומד עכשיו בניסיון שכלול אש במים, זה ניסיון של עמוד לי בזה. הניסיון הזה, זה הניסיון המושלם. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו כאן, שאברהם אבינו השלים את עצמו. באים ליצני הדור ושואלים שאלה מאוד פשוטה. אמרנו קודם, יתהלך בתומו צדיק, אשרי בניו אחריו. אם אדם יש לו דרך, אז כולם הולכים באותו דרך. באו לצנא הדור ושאלו שאלה מאוד פשוטה, תגיד, מה המידה של אברהם? חסד. איך יכול להיות שנולד לו בן שנקרא יצחק, ומה המידה שלו?
סימן שמי אבא שלו? אבי מלך. לא יכול להיות שאבא חסד ובן גבורה, לא יכול להיות. אם אבא כולו רחמים, לא יכול להיות בן אכזרי. מה הסימנים של עם ישראל? מה הם? רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים. איך יכול להיות גבורה? לא יכול להיות. אז מאיפה מביאים את זה? זה בא מאבי מלך. אומרת התורה, אלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק, לא אברהם. אברהם הוליד את מי? את ישמעאל. אברהם הוליד את יצחק. מה ההבדל? כי קודם כל זה היה לפני ברית המילה. אברהם היה אחרי ברית המילה. מה עושה ברית מילה? התחלה של ברית מילה זה תחילת האכזריות של אברהם אבינו. תחילת האכזריות של אברהם אבינו במה? במה? בברית מילה זה תחילת האכזריות. שאברהם אבינו מה? הלך וחתך בבשרו, הוא חותך לעצמו. אדם שחותך לעצמו זה תחילת האכזריות. אברהם אבינו הכניס לתוכו כבר בברית. הברית הייתה התחלה, רק אז היה התאכזרות לעצמו. בעקידת יצחק מה צריך לעשות? להתאכזר לאחרים. אז תחילת ההתאכזרות של אברהם אבינו איפה הייתה? בברית מילה. אם ככה יוצא, אומר לנו התורה, אתה שואל איך נולד יצחק אבינו? לא אברהם הוליד את יצחק, כי כשנולד אברהם מי נולד? ישמעאל. מה זה ישמעאל? מה המידה שלו? חסד דתומה. ערבים יצאו ממנו, חסד דתומה. אבל אברהם, כשהוא כבר נימול והכניס לעצמו את האכזריות, אז אברהם הוליד את יצחק. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו שהשילוב הראשון שבא אחרי הברית של אברהם אבינו שירא דין בחסד וחסד בדין, זה היה השלמות. אם ככה בסייעתא דשמיא, אולי ואולי ואולי נוכל לומר דבר נפלא ביותר. אברהם אבינו, שאלנו מה התשוואה בין התחלה לסוף. איך מחברים את הזנב של הלוויתן עם הראש של הלוויתן? התשובה פשוטה מאוד. התחלה של הפרשה עוסקת במה? בברית מילה. מה זה ברית מילה? תחילת הכניסה של אברהם אבינו לעולם של גבורה. הסיום של הפרשה זה התקללות של אש במים ומים באש. כאן זה השלמה מיוחדת. פירוש דבר, התחלה של כניסת הגבורה לאברהם היה בברית מילה, והסיום היה מעקדת יצחק. זה החיבור של שניהם ביחד. אם ככה נוכל להבין את הפייטן. מה אומר הפייטן? זכור הנולד בבשורת יוקחנה מעט מים. יש לך חמידת חסד יותר מזה? אברהם אבינו בשלישי למילה הולך להביא מלאכים הביתה? מה אתה מחליט מלאכים הביתה? לך לנוח. אברהם אבינו באטרף של חסד. לא נח ולא שקט גם בשלישי למילה. זכור הנולד בצורת יוקח נמת מים. תראה כמה חסד יש לבן אדם הזה. צחת להורו, לשוחתו לשפוך דמו כמים. אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא טוב שתישאר רק עם מידת החסד. אתה צריך לדעת מתי כן ומתי לא. אז מה עושים? מערבבים את החסד ביחד עם גבורה. אז זכור הנולד בבשורת יוקחנה מעט מים, וסחת להורו, לשוחתו, לשפוך דמו כמים. יוצא שבמעשה הזה של הכנסת האורחים, שם נולד העקידה, אומר רבי אליעזר הקליר. אם ככה חשבתי לומר דבר פשוט, ונמשיך איתו בשבוע הבא. שבאים המלאכים בבריתו של לארח אצל אברהם אבינו, אברהם אבינו מבשל להם בשר בחלב. למה בשר בחלב? תסתכלו ברבינו בחיה בפרשת משפטים. למה אסור לאכול בשר וחלב? כי החלב מה הוא? חסד. והבשר מה הוא? דין. אומר אברהם אבינו, אם אני עשיתי ברית מילה, הכנסתי את מה? את הגבורה בתוך החסד. בא אליי עכשיו מיכאל שהוא שר של מים, ביחד עם גבריאל שהוא שר של אש. לוקח אברהם בשר וחלב, לתת את החלב לשר המים, ולתת את הבשר לשר האש, ולכלול את שניהם ביחד, מיה באשה ואשה במיה, כי זה מקצר מבשורת יוקחנה מעט מים, הולכים למה? לבשורה של סחתה לאורו, לשפוך דמו כמים. אם ככה נוכל להבין, למה הפר ברח? רבותה, אתם זוכרים, או שכבר שכחתם, שבת לפני ראש השנה, מה דיברנו? דיברנו שמה זה המילה שופר? כותב הארי הקדוש, שופר זה שתי מילים, זה לא מילה אחת. איזה מילים זה? שו ופר. אתם זוכרים שדיברנו על זה או לא? כבר שכחתם, אפשר לחזור על הדרשה שבוע הבא, אף אחד לא יזכור מה אמרתי. רבותיי, פר מה זה? וואה, אני לא... דינים! מאיפה אנחנו יודעים שפר זה דינים? למה? פני השור
מה הולך פה? מאוחר כבר, אז אני אגיד רבי חנניה. פני השור משמאל לארבעתן, מה זה שמאל? דין. יופי, אז מה זה פער? דינים. אומר אריה הקדוש, יש 280 דינים, גימטריה פער. אם תתקע בשופר, תהפוך את הדין לרחמים. איך? כי תהפוך את ה-280 דינים לשור. מה זה שור? אומר אריה הקדוש, דבש. בזה שאתה תוקע בשופר, אתה ממתיק את 280 הדינים. יוצא שאברהם אבינו, מה עושה עכשיו? עושה ברית מילה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה צריך ללכת עכשיו, להכניס לעצמך את מידת הגבורה, לרדוף אחרי גבורה, לא אחרי חסד. אתה עד עכשיו כולך חסד, מה אתה עושה? יוקח נא מעט מים, אתה מארח אורחים, ורס להביא להם בשליש של מילה. אתה צריך לאמץ את מידת הגבורו. איך מעצים את מידת הגבורו? בורח לו השור. לאיפה השור בורח? למערת המכפלה. למה שור? מי זה? מה זה שור? פר! זה מה שברח. אז אחרי מה הוא רץ? אחרי מידת הגבורה, לשם הוא רץ. יוצא שאברהם אבינו תיקן את זה שהוא רץ אחרי הפר, שהתפקיד שלו עכשיו לרוץ אחרי מידת הגבורו, ולא אחר מידת החסד. למה? כי עכשיו הוא צריך להשלים את עצמו. מיה באשה ואשה במים. מה יש במערת המכפלה דווקא? פשוט מאוד, זה נראה בשבוע הבא. למי היה שייך המקום שנקרא מערת המכפלה? למי היה שייך? עפרון היה חלק ממשפחה. איך קוראים להם? בני חטא קוראים להם. רבותיי, מה זה בני חטא? אתם יודעים מה זה חטא? מאיזה אומה זה? איזה אומה? חיטי. מה זה חיטי? אומרים המפרשים, חיטי זה האומה ששייכת למידת הגבורה. מה זה חיטי? ותהי חיטת אלוקים, פחד מידת הגבורה. יצחק אבינו צריך לרוץ, אברהם אבינו צריך לרוץ, לעזוב את מידת החסד ולהידבק בגבורה. אז אחרי מי הוא רץ? אחרי פר. לאיפה? למערת המכפלה. למי שייך מערת המכפלה? והשתחו אברהם לפני עם הארץ, לבני חטא. מידת החיטי זה מידה של חיטס אלוקים. פחד! אומר לה הקדוש ברוך הוא, התפקיד שלך עכשיו, לרדוף אחרי מידת הגבורו, לרדוף אחרי מערת המכפלה, להיכניס לעצמך את מידת הגבורה, ואם תעשה את זה, אברהם אבינו יהיה שלם, רחמונה שהקדוש ברוך הוא, כמו שאנחנו רואים בסליחות, יזכור לה את הזכות של אברום רחימו, יזכור לה את הזכות של יצחוק הקדו, ונזכה כולנו לגאולה השלימו במהרו ויומנו אמן.